סוכות, התשפ"א, האלפים, תשפ"ה. פעם ראשונה אחרי עשרות שנים שאני עושה סוכה. קניתי סכך לנצח, מה שקוראים, made in China, לצערנו. מכיוון שהיה לי לחץ זמן והאנשים שהובילו לי את הסכך השנה לא היו זמינים, היה לי המון דברים לעשות, לחצו אותי בעבודה, ובסופו של דבר החלטתי בלחץ זמן מאוד צפוף לקנות לי סכך לנצח, זה די שבר את ליבי, כיוון שאני תמיד צריך את הכפות תמרים הירוקות מעל הראש, וזה עושה את כל ההבדל. לדעת גם שזה מהבקעה ולא מחול, משלנו כמו שאומרים. זה עושה את כל ההבדל, אבל זה נותן לי איזשהו שיעור להיות קצת מיינסטרימיסט ולקבל את הדברים בצורה הקונבנציונלית שלהם, למרות שזה בכלל לא קונבנציונלי, כן? לייבא סכך מסין. הוריי זיכרונם לברכה, קצת מטושטש, הרבי מלובביץ'. איך נקרא, איך נכנה את השנה הזאת? מה היינו רוצים שהשנה הזאת תהפוך להיות? שנה שעברה עשיתי סרטון די מכאיב, כשיומיים אחריו או 3 ימים אחריו קרה מה שקרה. התשפ"א, תהא שנת, כן, תמיד אומרים, תהא שנת. איזה שנה אנחנו רוצים שהיא תהיה? אז אני חשבתי, במקרה הכינותי מראש, כמו שאומרים, חשבתי על אני רואה את המילה שפה, אוקיי? אני רואה את המילה שפה, וחשבתי לכנות את השנה הזאת, התשפ"א, תהא שנת שפה ברורה. תהא שנת שפה ברורה. שפה ברורה זה צמד מילים מהתנ"ך. אני לא יודע בדיוק להגיד לכם מאיפה כרגע. מישהו כתב, ושמעתי אותו מתראיין על כך באיזשהו ראיון בגל"צ או באחת התחנות לפני כ-20 שנה או יותר, כנראה שיותר. כתב ספר שנקרא שפה לנאמנים. לפי מה שהבנתי מאותו רעיון, זה ספר שקשור בהתפתחות של יוצאי עדות המזרח במדינת ישראל. יצירת סימון לאיזשהו
תרבות חדשה שנוצרת כאן בהשפעתם של יוצאי עדות המזרח. הוא קרא לזה שפה לנאמנים. אני לא קראתי את הספר. גם לפני איזה שנה חיפשתי אודותיו ביוטיוב, בגוגל. זה מסוג הספרים שהייתי מאוד מאוד רוצה לקרוא, כמו למשל עוד ספר שמאוד הייתי רוצה לקרוא, עם בוא הזיכרון. ספר שהכותרת שלו היא כל כך חכמה, שהוא מזמין קריאה, אבל לא קראתי את הספרים האלה. מכיוון יש לי אורח חיים שלא מאפשר לי יותר מדי לימוד מסודר. הלימוד שלי הוא תמיד על הדרך. אני קובע עיתים לתורה. על הדרך. אז הייתי רוצה, אז בואו נדבר רגע על שפה לנאמנים. הביטוי שפה לנאמנים, למה השם הזה של הספר, שאני אפילו לא זוכר את שם הסופר, הוא די גאוני, משום שהפסוק שהוא נלקח ממנו, מסיר שפה לנאמנים, טעם זקנים מכך, הוא קונוטציה שלילית, כן? שבן אדם מוצא את עצמו לפעמים, גם אם הוא מנאמני הארץ ונאמני המולדת, מוצא את עצמו speechless, כמו שאומרים. נעתקו המילים מפיו, והוא לא מצליח להתמודד או להתעמת עם אנשים שנוני לשון, שמצליחים להראות כאילו האמת היא בכיסם, והקריאת מציאות שלהם היא הנכונה, ופענוח המציאות שלהם הוא הנכון. שפה לנאמנים הופך את זה. מוציא את צמד המילים האלה מהפסוק והופך אותם למשהו חיובי. בואו ניצור שפה לנאמנים. זה די גאוני, ואני מרשה לעצמי קצת לגנוב את הרעיון בלי לקרוא את הספר, לגנוב אותו לרגע, כן? כל הזכויות שמורות לסופר כמובן. לגנוב את הרעיון הזה לרגע בהקשר של התשפ"א, שאמרתי מקודם, תהא שנת שפה ברורה. תהא שנת שפה ברורה. מכיוון שהנושא של מגדל בבל עלה בשנים האחרונות, וחזונו של אלברט פייק, יימח שמו וזכרו, ליצור מה שאני קורא בעקבות הלימוד שלי משבתאי אב, שמתמחה באלברט פייק, וסימן אותו כאחד מהדמויות החשובות שאנחנו צריכים להתייחס אליו, למרות שהוא חי לפני 100 שנה או יותר, שניבא את מלחמת העולם הראשונה, השנייה והשלישית שאנחנו נמצאים בה כרגע, ורצה ליצור מצב של כאוס חברתי ואובדן אמון של הפרט בכל אורחות חייו וכל חזיתות שהוא מתמודד איתן, אם זה דתי, אם זה מסורת, אם זה מדינה, אם זה משפחה, כל המעגלים, לשדד לו את הביטחון האישי ואת האמון האישי שיש לו בתכנים שהוא מכיר, וליצור תלות במנהיג דיקטטור שיפתור לו כביכול את הבעיות. זה בערך מה שאני הבנתי. יכול להיות שאני טועה או שלא מדייק, אבל כי עוד פעם, אני לא למדן. אני חושב שזה מה שיפה, כמו שאמרת בסרטונים הקודמים. ואני הייתי רוצה שיהיה לנו שפה לנאמנים, לא רק לספרדים בינם לבין עצמם,
אלא באמת שפה לנאמנים ישראלית, שפה ברורה, שבה אין, יש תאום סמנטי, שאם אני אומר לך תעביר לי את המלח, תעביר לי את המלח, אתה לא מעביר לי את הסוכר, כן? אם אני אומר לך תעביר לי את הפטיש, אתה לא מעביר לי מסמר, או שם לי בלוק בראש. זה התיקון של מגדל בבל שאנחנו חווים היום, ואנחנו צריכים לתקשר כיהודים. ובעבר דיברתי על שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך, שהפירוש הוא שמע בני מוסר אביך זה בוא נאמר התודעה הכללית, התודעה הכללית, התורנית, ההלכתית, חובקת כל השבטים בעם ישראל, ואל תיטוש תורת אמך, זה העדה שלך, המשפחה שלך, השורשים האישיים שלך, והקשר המשפחתי הישיר שלך למעמד הר סיני, וליציאת מצרים. ואותו אור שבא מההורים בדרך כלל, שאני קורא לו אור הורים, פשוט הוא הזהות שלנו כיהודים. והייתי רוצה שנתאם סמנטית, וכמו שכתוב במילון אבן שושן, ותבדקו אותי, כשאתם בודקים את המילה סמנטיקה, דרך אגב, מילון אבן שושן זה מילון עברי לועזי לחלוטין, כן? ובמילה סמנטיקה, שהיא מילה לועזית, כתוב סימנטיקה, וזה מאוד נחמד, כי זה מקרב אותה קצת למילה עברית, סימן טוב, זה כמעט סימן טוב כזה, סימן טובתיקה, משהו כזה. והתאום הסמנטי הוא מאוד מאוד חשוב, בד בבד עם עבודה רפואית, גופנית ובריאותית ותנועתית ואורתופדית, שאני דוגל בה ודיברתי עליה בסרטונים הקודמים, שהיא לכאורה לא מילולית כלל, כי כמו שאמרתי, ברגע שמשהו מילולי הוא כבר לא גופני, ברגע שמשהו גופני הוא כבר לא מילולי. וברור, כמו אותו עורב מספר האגדה, אותו סיפור, אותה אגדה על העורב שרצה להפוך יבשה לים וים ליבשה, אינני זז מפה עד שאני הופך יבשה לים ים ליבשה, ספר האגדה. זה משל נחמד לזה שברור שאי אפשר למחוק את העולם הוורבלי, ומן הסתם גם אי אפשר בלי תודעה גופנית ברמה כזאת או אחרת. וצריך, זה מזכיר קצת שני חלקי מגנט ששברתם, שכבר לא מצליחים לחזור לאותו מקום. אפשר להדביק מגנט, כן? אולי אפשר, אבל עם דבק מאוד חזק, אבל משהו שם כבר לא, במקום של השבר, המגנט לא מתמגנט, אלא הוא הופך כל אחד מהשברים הופך מסדר לעצמו קוטביות חדשה, ולכן המגנט כבר התמגנט לעצמו בכיוון אחר. זה רעיון מאוד יפה, מודל חשיבה מאוד יפה, ואנחנו נדבר על מודלי חשיבה דו-קוטביים, מודלי חשיבה דו-קוטביים. אחד מהם למשל, שלמקרה החלטתי כשסידרתי עכשיו את השולחן לקראת הסרטון, נשאר פה נר ההבדלה משבת. אם תסתכלו, יש פה שורה אחת, נר הבדלה המורכב מ4 נרות חנוכה צפופים מאוד שיוצרים להבה אחת, כן? להבה אחת.
בשמים וכוס הבדלה. כוס ההבדלה הזאת, אגב, תסתכלו על התאריך ומה כתוב. לדן בן הי"ג, י"ד טבת תש"ח. זה כוס הבדלה של אבי היקר, זיכרונו לברכה, שקיבל הבר מצווה בבית ספר דתי שהוא למד בו. אחרי זה הוא עבר למקווה ישראל, ובהדרגה הפך לחילוני. אז מודל חשיבה, ההבדלה עצמה היא מודל חשיבה, ואני יכול לדבר על זה, זה מאוד מעניין. כבר שנים שאני עוסק בזה. בואו נחזור לכתבים הסמנטי והגופני. בסמנטי, הבונים החופשיים עוסקים המון בסמנטיקה ובתיארוך. זאת אומרת, כיוון שהם עובדי כוכבים ומזלות, כמו שקוראים לזה, אז ברור שהתאריכים והתיארוכים מאוד מאוד חשובים להם. וכן העבודה הסמנטית והשכלית, הם עובדים המון. הזכרתי כבר את המשפט, שאני לא יודע מי המקור שלו, אבל אני למדתי אותו מאחד הפרופסורים במדרשת שדה בוקר, שבאו לעשות לנו הרצאה בבית ספר כשלמדתי בתיכון. There is nothing more practical than a good theory. כשהם אומרים, התחלתי לדבר במבטא. כשהם אומרים good theory, הם לא מתכוונים שהיא באמת באה להיטיב בעולם ולעשות טוב לכולם, כן? זה לא תורת חסד, כן? תיאוריית חסד. good theory, הכוונה שהיא עובדת טוב והיא משפיעה, אוקיי? תמציא תיאוריה טובה כדי שתעבוד ותשפיע. שתעשה מיליונים, שתעשה כסף, ושתנווט את האוכלוסייה למקום שאתה רוצה. There is nothing more practical than good theory. לעומתם, הביא רש"י פירוש לפרק א' המפורסם בישעיהו, פרק א' האנטי-דתי, האנטי-דתי של ישעיהו, שכל החילונים יכולים לאחוז בו כפרק א' בתנ"ך, כבראשית, כן? לימדו היטב. הנביא קובל על לימוד לא טוב. ורש"י מפרש, לימדו להיטיב. התורה היא כלי חמדה, שבו נברא העולם, והעולם נברא לטוב, ואנחנו דרך לימוד התורה צריכים להיטיב בעולם. בניגוד there is nothing more practical than a good theory, ששם ההטבה היא לא ה-main goal, היא לא המטרה של היהב של אותה תיאוריה, אלא ההשפעה, העוצמה והשליטה. אז הם עוסקים המון בסמנטיקה, ואנחנו רוצים ליצור שפה לנאמנים. שוב, כל הזכויות שמורות למחבר שכתב את הספר המעניין הזה, עם הכותרת החכמה הזאת, שאני משתמש כרגע ברעיון שלו כדי להעביר משהו. אבל הפעם לא מזרחי בלבד, אלא גם אשכנזי, גם חילוני, גם דתי. בואו נעבוד על סמנטיקה, כמו שאותם אנשים שמתיימרים לשלוט בנו ולשלול את החופש האישי שלנו, בואו נעפיל עליהם, נערים עליהם בשיטה שלהם, כי אנחנו כן צריכים שפה לנאמנים, וכן צריכים שפה ברורה, וכן צריכים לתקשר כיהודים, כמו שצריך. למשל, בואו נקייל, כן? נקייל מלשון קיול, את המילה ציונות. יש אנשים שדוגלים בשלושת השבועות, אנשים צעירים, בעלי תשובה צעירים,
שגדלו אולי כציונים, כחילונים, וחזרו בתשובה לאור הספר ויואל משה, כמו למשל עדי שווד, שרואים בציונות מילת גנאי, ואני כתבתי כבר עוד לפני הקורונה. ציונות לעולם, לעולם לא תהיה מילת גנאי, לא תהפוך למילת גנאי. שמענו מהאקטיביסט חיים עיקר, ואת הציניות שיש לו כלפי המילה ציונות, והוא אמר שם, הוא ציטט מאיזשהו, כנראה, זה לא בא ממנו, אני חושב שהוא ציטט מאיזשהו צי של יוונים, ציונים, צי של יוונים, אוקיי? ואמרתי, כתבתי באחד התגובות ביוטיוב, כשהבן שלך ישאל אותך על שולחן השבת, אבא, מה זה ציון? אתה תגיד לו, צי של יוון? לא, כי ציון היא מילת קודש. קודש קודשים. ולכן, כנראה שאני לא לבד. זה קצת... אבל אני אנסה להתעלם. אז ציון היא מילת קודש, ואסור שידבק בה שום רבב שלילי. ויש מימד מסוים של שיבת ציון בדורנו, שהוא תמים, נקי, טהור וזך. אנחנו לא יודעים עד כמה הרצל והמנהיגים האלה היו באמת סתניים. כמו שאנחנו לא יודעים כמה ביבי הוא סתני, או כמה כל המנהיגים שלנו הם סתניים. מן הסתם, יש בהם גם מימד מסוים של תום לב. ואנחנו עדיין לוטה בערפל, וזה צריך לבוא למשפט. אין ספק שזה צריך לבוא למשפט. ההשתייכות שלנו לבונים החופשיים וכל הבלגן הזה צריך לבוא למשפט. להזכירכם, להבדיל או שלא להבדיל, גם אייכמן פשוט לא הבין מה רוצים ממנו. הוא עשה את המוטל עליו, הוא היה בורג קטן במערכת, והוא פעל בתום לב, כן? הכל בסדר. מה רמת הזדון של המנהיגים שלנו, או של הממסד שלנו, מוכר ילדי תימן, ועושה את כל העוולות הנוראות שהוא עשה לנו במשך כל השנים. זה כרגע, נשים את זה בצד. אנחנו מדברים על ציונות בערך מוחלט. דיברתי על המילה ציונות בערך מוחלט. חשבתי, כדי למחוק קצת את הכתם שהטילו במילה ציונות, להוסיף לה את המילה ציוניות. שזה נותן לה נופך קצת יותר עדין אבל אז בואו רגע ננסה לעשות ניסוי כלים קטן ולומר ציוניות. הציוניות של סבא וסבתא שלי, למשל, משני הצדדים, הייתה ציוניות תמימה, ואני בטוח בזה. אני עקבתי אחרי כל הסיפורים, ואני מעלה גירה על הסיפורים של סבא וסבתא מכל הצדדים. ואומנם סבא שלי מצד אבא נפטר כשהייתי רק בן 3, אבל אני זוכר אותו, והוא השאיר ספר שהוא כתב, וסיפורים עליו. הוא למשל היה אנטי בן גוריון, הוא היה עיתונאי, לא משנה, אני לא רוצה כרגע לדבר עליו יותר מדי. הוא כתב ספר של הכריכה שלו, יש תמונה של המופתי עם היטלר, והוא כתב ספר שקשור בשנות ה-60, בתחילת שנות ה-60, שקשור בשיתוף פעולה, בין השאר בשיתוף פעולה בין הנאצים לערבים. אנגלית מאוד קשה, לצערי לא הצלחתי, אבל הוא
אבל אני יודע שההורים שלי וההורים שלהם היו ציוניים של אהבת הארץ, של קשר עם האדמה, של לימוד וידיעת הארץ. וזאת תרבות שלמה שנכחדת כרגע למעשה. אותה חילוניות ציונית אשכנזית, שפשוט לדעתי אף אחד לא יוכל לעולם להכחיד אותה, והיא תחזור ובגדול. ותוארך גם על ידי חרדים וספרדים, למרות האנטגוניזם המטורף והמוסווה היטב שיש להם כלפי אותה תרבות. אי אפשר פשוט למחוק את האומנים הגדולים שיצרו כאן והנציחו את אותו תום לב שבו אנשים היה להם את אותה אהבה ואת אותה חיבת ציון לארץ, לרגבים שלה. יכול להיות שכבר הזכרתי שהמילה מולדת שאסתר המלכה משתמשת בה, היא אומנם איכך אוכל ואראה באובדן מולדתי, משהו כזה. היא אומנם מתייחסת לנפש ולא לעולם, כן? עולם שנה נפש. היא מתייחסת לממד הנפש ולא לממד העולם, שזה ארץ ישראל עצמה, אדמתה, עפרה ואבניה. אבל ברור שמולדת זה תלכיד של נפש ועולם, וגם שנה, הנרטיב, הסיפור של ההיסטוריה, ומה אנחנו מתקשרים, לאיזה סיפור, ויש לנו סיפורים נהדרים. אולי אלכס צייטלין יאמר שזה בובמייסס, עם הערוץ הפרופסורים שלו, ושזה פיקנטריה שלא צריכה להשפיע בכלל על המהלכים הגלובליסטיים ועל הפוליטיקה העולמית. אוקיי, reset. שפה לנאמנים, שפה ברורה. תהה שנת שפה ברורה. תהה שנת שפה ברורה. לתקשר כיהודים, שפה לנאמנים, שפה לנאמני ארץ, שפה לנאמני עם, שפה לנאמני מורשת. לתקשר כיהודים. לעשות תאום סמנטי או סימנטי של מושגים, כמו הבונים החופשיים, כך שהם לא יוכלו לשדד את אותו אובדן העשתונות פייקי שהם חותרים אליו. זהו, אני חושב שהבהרתי פה משהו. אני רואה שהסרטון ממשיך, ובדרך כלל בשנתיים האחרונות כבר לא היה מקום. הם כל הזמן אומרים שאין לי אחסון ואין לי אחסון. עשיתי את הסרטון, זה פרידה, כן, פרידה מהסוכות, כי עכשיו אנחנו באושפיזין דוד, כן, דוד המלך. הסרטונים הקודמים שלי היו בעיר צייט של רבי נחמן, שזה היה י"ח, משה רבנו. הכאב הוא עצום. יש עניין לרשום צוואה לא... צוואה רוחנית. אני רשמתי צוואה קצרה כזאת. קיבלתי עליה פידבקים חיוביים מהמשפחה. צוואה שהיא בסך הכל אומרת, זכינו להיות שותפים לשיבת ציון. זכינו להיוולד להורים כאלה מקסימים, שהעניקו לנו ערכים נפלאים, עם כל הצרות, הבעיות והמריבות המשפחתיות. זה וואו, חוויית הילדות היא וואו, חוויית החיים בארץ היא וואו.
ויש להודות על כך ולהלל ולשבח על כך את השם יתברך על המתנה הגדולה הזאת. ואנחנו צריכים להיות מוכנים לכל תרחיש, ואנחנו צריכים במידה והשם יכון אותנו וימתיק את דיננו ברוח רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול לפני ולפנים. יהי רצון מלפניך שיכבשו רחמך את כעסך ויגאלו רחמך על מידותיך, ותתנהג עם בניך במידת הרחמים. הוא יתפלל את זה עלינו, על הדור שלנו. אני מאוד מאוד התרשמתי והורשמתי מהשיר הזה. יהי רצון מלפניך שיכבשו רחמך את כעסך ויגאלו רחמך על מידותיך, רחמך על מידותיך. יש סרטון מקסים של אברהם פריד בקונצרט יפהפה שנערך בהר הצופים, שבו באמת ביצוע יפהפה. אמנם הסרטה שם היא קצת ישנה, זה הוקרן בטלוויזיה כמה פעמים, בטלוויזיה הישראלית, עד לפני 20 שנה. רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול לפני ולפנים. צריך להתקשר אליו, כן? להתקשר אליו. דרך אגב, משהו מאוד חשוב שעלה בדעתי לומר באחד הסרטונים, זה אני חושב שאני אגיע ל-40 דקות. יש לי עוד, עד 40 דקות, יש לי עוד כ7 דקות, קצת יותר. התקשרות לצדיקים. אושפיזין זה, כן, סוכות זה החג של התקשרות לצדיקים, של אישים גדולים בהיסטוריה שלנו. ואני הצעתי, ואני באמת מיישם את זה, במיוחד בהקשר של מלכות בדוד, אבל לא רק, כל הצדיקים, כי אין בארץ צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא, כמו שאומרים. אז להתקשר לכל הצדיקים דרך יעקב אבינו. זה פטנט נהדר, שאתה מתכנת את עצמך, כן? שכל, לא משנה מי זה יהיה, רבי נחמן, או הרבי, או הסבא משפולי שהתנגד לרבי נחמן, ויש אנשים שאומרים אפילו שהוא מהצד האחר, כן? אבל אפשר לצטט אותו, הוא איש תורה, כמו שמצטטים את אחר, אלישע בן אבויה, ויש דברים לומר על אלישע בן אבויה, ועל כל אותם אנשים מנודי היסטוריה, סקולי אבנים, שאלה אם אנחנו נוהגים נכון. אז להתחבר ליעקב אבינו, ומשם לדוד, להרגיש שהוו של אותיות השם, שהיא וו החיבור גם, ווו מורכבת מעצמה, כן? וו, כמו שהביטלס אמרו, number 9, בתקליט הלבן, כן? אותו קטע פסיכדלי שהם אומרים, number 9, אז אפשר לגנוב את הרעיון הזה מהביטלס, ולומר וו, כי וו היא משכפלת עצמה בגלל שהיא בנויה מהאות של עצמה, כמו נון. ולהשתמש בה קרא לזה כאן שיגור להתקשרות לצדיקים, לכל הצדיקים, דרך יעקב אבינו, ובכך לעדן קצת את איך נקרא לזה? את היותנו
בעלי נטיות, להצטרף לכיתות סוקלים ולעשות עליהום על כל מיני אנשים שדיברו לא טוב, או שניסו להביע איזושהי ביקורת כלפי היהדות, כלפי צדיק כזה או אחר, כלפי רעיון מסוים ביהדות שהפריע להם, ויש כאלה בשפע בתקופה שלנו. ויש עניין לבקר את היהדות, יש עניין להתחיל מההתחלה ולבנות מההתחלה את התודעה היהודית בלי לשנות שום דבר, מאותם אבנים, מאותם הריסות. האם היהדות היא דת רכה? האסלאם היא לא דת רכה, כן? ברור. האם אין לנו אסלאם יהודי? שאלה. האם לא יצרנו אסלאם יהודי? כל סיפורי העולם הבא והצועה הרותחת? עם כל השיימינג והנידוי וההחרמה? עם היכולת שלנו פתאום להיות מין פקידי מיון והשמה של הקדוש ברוך הוא, ולהחליט מי מחוץ למחנה, מי בתוך המחנה, מי יש לו חלק לעולם הבא, מי אין לו חלק לעולם הבא, מי יהודי אותנטי, מי יהודי מזויף, מי קוזרי, מי בולשביק, מי ערב רב וכו' וכו' וכו'. אין לזה צורה. זה גועל נפש. זה צריך להסתיים. טוב, לסיום, אולי באמת אני אחזור למודל חשיבה של ההבדלה. אז יש לנו פה הבדלה, ואני יכול לקרוא לזה עולם, שנה, נפש. עולם, שנה, נפש. או הבדלה, הכנעה, המתקה. הבדלה, הכנעה, המתקה. אוקיי? זה רעיון שזה מבטא את העולם הנפשי ועולם הדיבור, העולם החברתי, עולם הרגשות, עולם הדיבור והתקשורת החברתית. תיקון הלשון. העם שלנו תקוע בכשל חברתי עמוק מאז מכירת יוסף ועד בכלל. זה נפש, אוקיי? העולם הגופני, העולם הרפואי, העולם התנועתי והמיומנותי, שמאוד מאוד נהיה רלוונטי מה-7 לאוקטובר. להיות לוחם, השפעה של הלואו-טק על חיילות הפרט, נושא מדהים שצריך לדבר עליו. עולם ההיסטוריה, המחשבה, השמחה, שמחת היצירה, עולם המשמעות. בסופו של דבר המחשבה היהודית, כל כולה צריכה להיות, בעיקר בתקופה שלנו, מנותבת לכיוון של בחירה בחיים. להעלות על נס את הבחירה בחיים. להעלות על נס את הלימוד על מנת להיטיב, כמו שרש"י פירש בפרק א' לימדו היטב, לימדו להיטיב. נשארה חצי דקה. אפשר עוד לומר הרבה דברים על ההבדלה, ורק התחלתי. אני רוצה לסיים ב-40 דקות. העליתי פה הרבה נושאים. שתהיה לנו שנה של תקשורת בין יהודים, תקשורת בריאה, אמיתית, שיש בה את ממד המשפט וממד הצדק, ושנזכה לתקן את החברה שלנו.